אלוף במילואים עמוס גלעד מצטרף אלינו. שלום לך, אלוף גלעד. שלום. לשעבר ראש האגף המדיני-ביטחוני במשרד הביטחון, גם מי שעמד בראש חטיבת המחקר באמן. אלוף גלעד, אני לא אקח אותך אל הזירה הפוליטית, אבל אני כן רוצה לשאול אותך, מה להערכתך יכולות להיות השלכות של החלפת שר ביטחון בזמן מלחמה? תראה, שר הביטחון הזה הוא גם איש צבא מנוסה ונותן דוגמה אישית בשדה הקרב ולחיילים, ויש לו גם את התפיסות הנכונות שהתעצבו תוך כדי עימות עם המציאות. אוקיי. כי בסוף אנחנו צריכים לקבל החלטות בין גרועות לגרועות יותר. אנחנו אחרי שנה מדממת, ואנחנו, הצפון ריק מתושביו, הדרום בבעיה, והכי חשוב והכי עצוב והכי נורא זה שהחטופות והחטופים לא חוזרים בחיים. זה ערך עליון, צריך להחזיר אותם. וזה גם יכול לפתוח הסדר אזורי. מלחמה עם חיזבאללה היא אפשרית, צהל ינצח, אבל המחיר יהיה קשה מאוד. גם כלכלית, יושב שם מהרן עם ה... אשמח שהוא ידבר בנושאים הכלכליים, אין כמו הוא יודע, מניסיוני איתו ארוך. ובכל מקרה, ההחלטות הן קשות, ויש לנו גם את איראן. אין לנו תמיכה של ארצות הברית לאימות כזה. אני לא נכנס להיבטים צבאיים כדי לא לחתור בכל מיני דברים של צנזורה ויכולות של צהל, אבל אחרי שנה כזאת, שאתה בעצם מתבסס על אותו כוח אדם, שאין שום פתרון לגיוס צודק ולבעיות פנימיות, ושהכלכלה בשקיעה, צריך לקבל החלטה לדעתי הכי דחופה, היא מאוד קשה, של שחרור החטופות והחטופים. זה ערך בסיס של העם היהודי מזה אלפי שנים. אוקיי, אז אחרי שאמרת את זה, אני רוצה לחזור איתך, אלוף גלעד, אל הסוגיות הצבאיות, כי אמרתי את זה קודם, אין פערים גדולים מדי בין שר הביטחון לבין ראש הממשלה בסוגיית הצפון, כי הנה גם הלילה, באותה שיחה שמקיים גלנט עם עמיתו מארצות הברית, הוא אומר שהפעולה של צהל לפירוק של חמאס תימשך בכל מקרה. כלומר, גם אם נגיע להסדר בדרום וגם נלך למצב של מלחמה בצפון, הפעולה הזו מבחינת הצבא לא תיפסק. עיקר הפערים בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון זה בכל מה שנוגע להמשך המלחמה בעזה. אנחנו מנתחים פערים בין שני אנשים על סמך מה שמתפרסם. אני לא רוצה להיכנס לפערים, אני רוצה לדבר על המדיניות. אוקיי. זה כן, יש פה פער עצום, כי גם בצבא, גם שר הביטחון להתרשמותי הגיעו למסקנה שצריך להעדיף עכשיו הסדר כדי להתכונן עם האימות העיקרי שהוא האימות האיראני. ראש הנחש זה הרפובליקה האסלאמית של איראן שנחושה להרוס אותנו. הטיפול בחמאס יכול גם לחכות. החמאס הוקע קשות על ידי צהל, זה מכות אכזריות ביותר, אבל אתה צריך ליצור לו חלופה בשטח. מה שאני רואה שגוררים אותנו זה המדיניות כרגע של הממשלה. אני לא בטוח שזאת המדיניות, אבל זאת המגמה. זה כיבוש ישיר, גם ביו"ש וגם בעזה. אנחנו נמצא את עצמנו מבודדים בעולם. זה נטל כספי של עשרות מיליארדים, במקום שמדינות ערב נחבור איתם ויהיה ציר אסטרטגי, במקום שנהיה בידוק יחסים עם ארצות הברית, יושב סינואר המנוול הזה במחילה ואומר, וואו, החזון שלי מתממש. וכל המידע הזה שהוא יעזוב או לא יעזוב לעולם, מבחינתו, הוא צריך לתרום להרס ישראל על ידי אימות רב-זירתי. זאת האסטרטגיה שלו. מה האסטרטגיה שלנו? עד היום... אני רוצה רגע שתסביר לי את הביטוי הזה, כיבוש ביחס ליהודה ושומרון, כשאנחנו רואים את מכוניות התופת. פשוט. רגע, כשאנחנו רואים את מכוניות התופת, שאם אנחנו לא נעצור אותם באמצעות פעולה שלנו שם, אנחנו נקבל אותם בתל אביב, כמו שראינו רק לפני כמה שבועות, או נקבל אותם בקו התפר. יש משמעות לנוכחות שלנו שם, כנראה. ברור, אנחנו נהיה בנוכחות שם גם עוד הרבה זמן. אוקיי. אבל אם אנחנו נהרוס את הרשות הפלסטינית, אני לא מדבר, יש פה שתי אסטרטגיות. אחת שהיא מאוד מוצלחת וחוסכת לנו דם רב, זה מה שצהל, שבק, אמן ויחידות המשטרה שפועלות. יש שני סוגי משטרה היום ביהודה ושומרון. ויש את האסטרטגיה של סמוטריץ', השר סמוטריץ', שרוצה פשוט לחסל את הרשות הפלסטינית. הוא כבר השתלט על המנהל האזרחי. הוא שולל את הכלים של אלוף פיקוד מרכז מטעם צה"ל, הריבון, לתמרן בין האוכלוסיות, והוא, לשיטתו, הוא לא מסתיר את זה, הוא מכשיר את הקרקע לכיבוש ישיר. כיבוש ישיר זה אומר שאנחנו נצטרך לדאוג לבריאות, לביוב, לחינוך. גם אחרי חומת מגן, מהר מאוד חידשנו את שיתוף הפעולה עם הרשות הפלסטינית.
אם אתה רוצה את החלופה הזאת, בבקשה שיחליטו על זה, אף אחד לא יחליט על זה. Okay. זה נטל עצום, גם ככה המצב הכלכלי שלנו מידרדר, לזה אני מתכוון. הסיכול והנוכחות שלנו יימשכו, אבל אם רק אנחנו נהיה שם, וזה יהיה כיבוש מלא, או נוכחות מלאה, בלי שום שותפים, אנחנו נגרר שם גם בסוף לאימות עם האוכלוסיות. טוב, אני לא חושב, במצב אני לא חושב שעם גרוע. כל הכבוד לשר סמוטריץ', זה מה שראש הממשלה נתניהו מכוון אליו, אבל אני רוצה במילה ממש לפני סיום לחזור איתך גם יכול להיות, לצפון. אבל הוא מאפשר לו את זה. בינתיים ראש הממשלה זאת לא המדיניות שלו לפי מה שאנחנו יודעים. אבל בכל זאת אני רוצה לפני סיום לחזור איתך. אתה רוצה לפתח על זה דיון, אם אין זמן. אוקיי, בבקשה. אני רוצה בכל זאת להתמקד איתך במה שקורה בצפון, כי הנה תוך כדי השיחה הזאת שלנו אנחנו רואים את ההתראות שם שנמשכות כל הזמן, ואנחנו לקראת ישיבת קבינט כנראה הערב, עם אותה החלטה שבהגדרה שלה, החזרת התושבים לבתיהם בביטחון, זה משהו שהוא מספיק מבחינתך, או שהיית רוצה להיות, לראות משהו משמעותי יותר בניסוח הזה? תשמע, לקח שנה עד שבכלל מקבלים אחת. החלטות לא עושות עליי רושם, אלא רק ביצועם. אוקיי. בסוף, אם אתה רוצה לעשות מהלך, כמו שהתפרסם, אני לא יודע אם הוא אמר את זה, של מפקד פיקוד צפון, האלוף גורדין, שיש בזה היגיון טקטי, תתקדם ותתפוס שטח חיץ, אבל אתה תיכנס לאימות כולל עם חיזבאללה. השאלה אם אנחנו מוכנים לזה, אנחנו רוצים את זה, או שאפשר להגיע להסדרה שמתחילה עם החטופות והחטופים. כשאתה נכנס באימות בלבנון, מניסיוניות שהיה לי שיער שחור, שאיבדתי אותו בגלל זה לא מעט, אז כשאתה נכנס לאימות בלבנון, אתה לא יודע לעולם איך אתה יצא, זאת ביצה ענקית, ויש שם גם את האיום הרקטי והבליסטי, כן. וגם אפשרות לפתיחת חזיתות נוספות. זאת המדיניות, זה מתואם אמריקה, צריך להכין את זה. צריך להכין את המלאים, צריך להכין את היכולת העמידה, את הממדים שלא הכינו, את המערך הרפואי, יש הרבה דברים שצריך להכין. אני לא אומר שלא נוכל לנצח אותם, אבל המחיר גבוה. בקבינט, לא, חוץ מ... ראש הממשלה ושר הביטחון, באמת, אני לא יודע אם מי שם מקיימים בדיוק דיון עומק, זה לא כמו שהיה פעם. ובסוף ראש הממשלה, הוא מתווה את הכיוון, okay. הוא בטוח מכיר את המצב, כי הוא מאוד מנוסה, אבל ההחלטה היום היא לא תפתור שום דבר, כי עדיין, למחרת ההחלטה, עדיין הצפון ימשיך להיות ריק. אלוף במילואים עמוס גלעד, תודה רבה לך ששוחחת איתנו, תודה רבה לך. שלום, תודה. ומצטרף...